איפה היא? נו, איפה היא בשעה כזאת? איפה היא? זכן, 2 בלילה, איפה היית את שעה כזאת? אני רוצה לגלות לך סוד. את יודעת שאפשר לספר לי הכל. בזמן האחרון אני נפגשת עם כל מיני חברים. איזה עיוור אני, ידעתי. ידעתי כל הזמן הזה שאת בוגדת בי. מי זה מהחברים השמאלנים שלך שיותר טוב לך ממני? אל תהיה, אל תקקר. אני לא בוגדת בך. אני בוגדת במדינה. אוי ווי, הלחצת אותי לרגע. תביא לי שיקה, תביא לי. כמובן סאטירה, אנחנו לא טוענים מה שכן. אושר בממשלה הקמת ועדת חקירה כנגד ארגונים שפועלים לפגיעה בחיילי צה"ל, ולבדוק את מקורות המימון שלהם, במיוחד אם מדובר במדינות זרות. מי שככל הנראה ייחקרו יהיו ארגוני שמאל כמו בצלם, שוברים שתיקה ושלום עכשיו. ארי. שנים אני מסתלבט על חבריי השמאלנים הרדופים ואני אומר להם, לא שנים, כן? אני אומר להם, הגסטאפו בחוץ, אין פה פשיזם וזה, וברור לחלוטין שאין פה פשיזם. אבל מצד שני, הקמות ועדות חקירה כאלה, ותכף תגיד לי שיש כאלה גם בארצות הברית ואני אענה לך על זה, נותנות רוח גבית למי שטוען שיש פה פשיזם. כי הם לא הולכים ורוצחים חיים. ארי, אלה שאומרים שיש פה פשיזם, מספיק שמישהו יתעטש ברחוב. זה בסדר, הוא אומר, כמו ברוסיה, ואומרים אי אפשר יהיה לחייב אותם כבר וכאלה. במקומות, בארצות הברית, ועדות החקירה הפרלמנטריות שאנשים מחויבים להגיע אליהם, זה בעיקר אנשי השלטון מחויבים להגיע והם נשאלים על ידי חברי הכנסת. זה לא איזה מישהו מהעם, איזה גוף מהעם וזה מהעם, לא יעזור לך שום דבר, גם אם הוא מומן על ידי חול. בקיצור, עזוב, זה גם לא יעבור. אני לא מצליח יש איזה משהו, ארי, עזוב אותי מפשיזם, באמת זה... יש משהו שהוא לחלוטין מאוד מאוד מוזר בהתקיימות של תנועות חברתיות, אקטיביסטיות, שאלמלא כסף ממדינות זרות, נעזוב כל מיני תורמים ואיזה כל מיני סורוסים, פשוט לא היו מתקיימים. עכשיו, אני לא חושבת שצריך לפתור את זה בחקיקה וגם לא בוועדות חקירה. אני חושבת שממשלת ישראל צריכה להעביר כסף, למשל, לתומכי עצמאות קטלוניה. אם יש בברלין איזה פרויקט לבניית מחלף חדש שהירוקים מתנגדים אליו, שמדינת ישראל תתרום כסף לפרויקט הזה של ממשלת גרמניה הזה, או לעשות דברים דיפלומטיים ולהגיד למדינת אחות תשמעו, אתם יכולים לתרום בתי חולים בכיף שלכם, לא לארגונים פוליטיים. לא, זה העניין. יכול להיות שלא צריך את כל ועדות החקירה האלה לבדוק, אלא פשוט להחליט מדינות זרות שלא יתרמו לארגונים. אבל אתה יודע, הממשלה לפעמים מאשימה את בג"ץ, לפעמים מאשימה את אלה, זה עוד פעם האשמה של מישהו אחר. בעצם בסוף האחריות היא של הממשלה. אז הנה, עושים משהו. לא, לא, ועדת חקירה, אתה יודע, זה כמו מסיבת עיתונאים, זה הרי קשקוש, אתה יודע כאיזה ועדת חקירה היו פרלמנטריות, לא ממלכתיות. אנשים מתבלבלים, חושבים ועדות חקירה, זה, הבנתי, הלאה. תאונות דרכים, כל מיני כאלה. אבל יכול להיות שלוועדה תהיה מסקנה. וואו, ואז זה כותרת בעיתון. לא. ואז הם יגלו שנורווגיה שילמה על הפגנות שוד הגז או משהו כזה, כאילו זה אתה יודע, לפעמים אתה יכול למצוא את זה פשוט... אבל זה העניין, אז אתה מגלה את זה, ואז אתה יכול לבוא לנורווגיה ולהגיד לה, תגידי נורווגיה, מה לך? אפשר כבר עכשיו לעשות את זה. נכון, יודעים שינו ממנת את זה, זה לא השאלה אם יהיו יותר טוב ממנת. כן, אתה רוצה להגן על ההחלטה. אני לא, אני רוצה להגיד שתי דברים. אחד, זה נורא מוזר שאותם אנשים בדיוק, שלמשל תקפו אותי ואותך על ביקורת כלפי מערכת הביטחון והצבא, בדיוק כל הארגונים האלה, משום מה, ארי שמאי, הם באים מהשמאל. אין אפילו ארגון אחד כזה בימין. אני חושב לעצמי, למה? מה רצית שתקפו אותך ארגונים הימין? לא, למה אין ארגון ימין שמבקר את הצבא? למה? שהוא משמיץ אותו. יש, לא מבקר. אין כזה. יש רק ארגונים מהשמאל, זה דבר ראשון. ליבה. איזה ארגון יש בימין? ליבה, מה הארגון של... איזה ארגון יש בימין? ליבה. הוא מבקר את הצבא מכיוון ימין דתי. אין שום ארגון שמעון ריקלין. וואו, אתה ארגון, אתה כנופיה, אתה לא ארגון. אחרי שאמרנו את זה, אני מצטרף לארי, אני לא אוהב ועדות חקירה כאלה. אני חושב שזה כסות של אוזלת ידו של המחוקק ושל ממשלת ימין שלא נוקטת באמצעים החוקיים שיכולה לנקוט. אני לא אוהב זימונים, אני לא אוהב את כל ההצגות האלה, זה בעיניי קרקס שלא עומד מאחוריו שום דבר. אתם רוצים...